שאני כותב X על הדף, איך אני כותב X? תראו לי עם האצבע. לא, שאני כותב X על הדף. תראה לי מי למעלה למטה, איך עושים X? 1, 2, נכון? שמת לב? ב-X? 1, 2, 2 למטה. איך עושים V? לא, V עושים למטה, ואז עולים! יאר הקדוש ברוך הוא, ככה זה אצלי. מי שנופל ואחרי הנפילה עוד פעם נופל, כישלון. מי שנופל ואחרי הנפילה הוא קם, הצלחה. רוצה V אצלי? רוצה שאני אעשה לך V? אני לא מורה בבית ספר ומנהל באיזה גימנסיה. רוצה V? נפלת? קום. רוצה כישלון? נפלת? תמשיך ליפול, יא טמבל. אהבת, סגר.